פרק 9 של הקרקס הדיגיטלי המדהים מודלף באינטרנט? אז מה זה בעצם הקרקס הדיגיטלי המדהים? הקרקס הדיגיטלי המדהים היא סדרת קומדיה פסיכולוגית סוריאליסטית על חבורה של דמויות מצוירות וחמודות שנתקעו בתוך הקרקס הזה, מכך שהם שמו משקפי מציאות מדומה שעכשיו שונאות את החיים שלהן ורוצות לברוח. הסדרה עלתה לראשונה באוקטובר 2023 והפכה בין לילה ללהיט ענק, כשהפיילוט שלה הפך לפיילוט האנימציה הנצפה ביותר ביוטיוב וצבר מאות מיליוני צפיות בתוך כמה חודשים. הסדרה הפכה לתופעה עולמית, עם מוצרים רשמיים שהופיעו על מדפי החנויות ברחבי העולם. אבל עכשיו, בואו נגיע לעניין העיקרי. איך לעזאזל פרק 9 הודלף באינטרנט? אז הכל התחיל מזה שגליץ' רצו לארח הקרנת הסרט בקולנוע בכל העולם, שמכיל גם את פרק 8 ואת 9 בהקרנה. הם הצליחו להגיע לכמה מדינות והכל, אבל המדינה שנתרכז עליה היום היא ברזיל. באיזשהו זמן, ההקרנה הגיעה לברזיל. עכשיו, הם לא יכלו לקבל את ההקרנה בלי שהם יראו את זה בעצמם. עובד בקולנוע בברזיל ראה את הכל, ולאחר מכן, בטעות, הדליף את כל זה בטוויטר. אחרי 4 דקות הוא מחק את זה במהירות, אבל זה הספיק להתפשט לכולם, ולבסוף זה הודלף גם ליוטיוב, לטיק-טוק ולכל מיני רשתות. אז בקיצור, תנסו כמה שיותר להתרחק מרשתות החברתיות, אם אתם במקרה מתכננים לראות את זה. תודה על הצפייה.